לשבת בנוח. שבת בנוח, תשחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תנשמו עמוק. פעם שנייה תנשמו עמוק. ופעם שלישית תנשמו עמוק. שחררו את כל המתח מהרגליים, כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרפו את הבטן, האגן, את החזה, את הגב, את השכמות, תשחררו את הידיים. שחררו את כל המחשבות. אפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו רגועים ונינוחים יותר. 10. 9. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. תרגישו את הגוף, הגוף שלכם נהיה כבד, רגוע, נינוח, שלם. דמיינו שיש מעטפת שעוטפת אתכם מסביב. כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת. מה שמחוץ למעטפת לא שלכם. אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. דמיינו שאתם נמצאים מתחת למפל מים. מעין הערות קדמה, תנקו את כל העילה שלכם. תרגישו איך המים זורמים, שוטפים, מנקים את העילה. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות. תרגישו איך שקרת הכתר נפתחת והמים זורמים דרככם כמו בתוך צינור לאורך הגוף.
תרפו, תשחררו את כל הגוף, תנו למים לזרום. המים זורמים לאורך הרגליים, לתוך בטן האדמה, תרגישו איך קרן אור שמגיע מהאינסוף מתחברת לשקרת הכתר ומושכת אתכם למעלה למעלה לשכבת הצבעים והאורות. מישהו שאתם עולים למעלה למקור האור, תנסו אליו, תרגישו אור חזק שעוטף אתכם מסביב, ואור נכנס לשקרת הכתר, מאיר, פותח את השקרה, ממלא אותה בצבע לבן. תרגישו את הצבע הלבן ממלא את הקודקוד של הראש. ואור יורד לעין השלישית, ממלא את השקרה בצבע סגול. מול הצבע הסגול ממלא את העין השלישית, לפתוח בכם את היכולות הנעלות, לחזק בכם את האינטואיציה ואת כוחות התקשור והטלפתיה, לחזק בכם את היכולות הרוחניות. תרגישו איך העין השלישית מתרחבת, נפתחת. תגעו את הצבע הסגול בשקרה, ואור יורד לשקרת הגרון, ממלא אותה בצבע הכחול. תרגישו את הצבע הכחול ממלא את הגרון. תרפו, תשחררו, תנו לצבע הכחול למלא אתכם. ואור נכנס ללב, ממלא את השקר בירוק וורוד. תרגישו את הירוק והוורוד ממלאים את הלב, חברים אתכם לאהבה ללא תנאי. קבל ולאהוב את עצמכם כמו שאתם, אהבה ללא תנאי. לקבל ולאהוב כל אדם כמו שהוא, אהבה ללא תנאי. תרגישו את הירוק והוורוד בתוך הלב. והוא יורד למקלעת השמש, ממלא את השקרה בצבע הצהוב. תרגישו את הצבע הצהוב ממלא את השקרה, חבר אתכם לשמחה ללא תנאי, להיות שמחים במהות שלכם, בלי רגשות של כאב ועצב ופחד וכעס. כאילו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות, לאפשר לשקט, לשמחה להיכנס אליכם.
והוא יורד לשקרת הערה באזור הטבור. ממלא את השקרה בצבע הכתום. תרגישו את הכתום ממלא את השקרה. תבקשו רייקי לעצמכם. תגידו, אני מבקשת רייקי לעצמי. אני מבקשת רייקי לעצמי. אני מבקשת רייקי לעצמי. תרגישו את הצבע הכתום ממלא את השקרה, שימו ידיים על הטבור. כאילו שאתם מוכנים לוותר. לשחרר, להרפות. והאור יורד לשקרת הבסיס, ממלא את השקרה בצבע האדום. תמשיכו כל הזמן לעשות רייקי על הטבור. תרגישו את הצבע האדום, ממלא את השקרה, מחבר אתכם למציאות. להבין את העולם, לדעת איך להתנהל בעולם בצורה הנעלה ביותר, כדי שדברים יצליחו ויפתחו. תרגישו את האדום ממלא את השקרה. והאור יוצא כלפי מטה. ממשיך לאינסוף. בקשו להוריד את השקרות הרוחניות ולאחד אותן עם השקרות הפיזיות. תקראו לשקרת הבסיס הרוחנית. תזמנו אותה, תורידו אותה לשקרת הבסיס הפיזית. תחברו אותה ביחד בצורה של מרכבה מאוחדת במרכז השקרה. מרכבה של מגן דוד ופרח החיים מאוחד. בקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. תורידו את שקרת המין הרוחנית, תאחדו אותה עם שקרת המין הפיזית, תחברו אותם ביחד עם מרכבה מאוחדת, תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה, תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. לשקרת מקלעת השמש הרוחנית. תזמנו אותה. תורידו אותה למקלעת השמש הפיזית ותחברו אותם ביחד. תראו מרכבה מאוחדת במרכז השקרה.
תבקשו אהבה רוחנית לעצמכם מתדר מקלעת השמש. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. תזמנו את שקרת הלב הרוחנית, תורידו אותה, תאחדו אותה עם שקרת הלב הפיזית. תראו במרכז השקרה מרכבה זכרית ונקבית עם אותיות י' ה' ו' במרכז השקרה. תבקשו אהבה רוחנית לעצמכם. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. תקראו לשקרת הגרון הרוחנית, תורידו אותה, תאחדו אותה עם שקרת הגרון הפיזית. תראו מרכבה שמחברת את השקרות. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תורידו את העין השלישית, שקרת העין השלישית הרוחנית. תאחדו אותה עם שקרת העין השלישית הפיזית. תראו מרכבה שמאחדת את השקרות ביחד. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תאפשרו לעצמכם לקבל.
תרגישו איך אתם נכנסים לתא אחד שנמצא בעין השלישית. אתם רואים את התא, את הגודל שלו. אתם מצטמצמים יותר ויותר. עד שהתא הזה נראה גדול, כמו חדר. אתם נכנסים לתוכו. אתם רואים בתוכו את גרעין התא. אתם נכנסים לתוך הגרעין. תבקשו שכל הידע של האישות שלכם תיפתח לפניכם. תגידו שאתם מוכנים לקבל, לראות, לשחרר. תראו שאתם מסתכלים על גרעין התא והוא נפתח לפניכם בכל דרך שזה בא אליכם. רואים את כל התמונות. כל מסע הנשמה לפניכם כמו סרט. תרפו, אל תזוזו, תאפשרו לעצמכם לעבור דרכם. תנו לתמונות לרוץ, תנסו לא להתעכב. רק לזרום איתם. שאתם עוברים בתוך תעלה, כל התמונות רצות דרככם והמהירות הולכת ונהיית גבוהה יותר ויותר. חייבים להרפות, לשחרר, לא להתאמץ. פשוט תסחפו בתוך הצינור. שאתם רואים בסוף, בסוף, אור חזק ובוהק. תיכנסו לאור, תספגו אותו, תתאחדו עם האור החזק. תרגישו את האנרגיה שזורמת אליכם מתוך האור, מתוך השקרות.
פשוט תרפו את הגוף כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל.